ערב טוב. שלום. אין לי מזומן. הרדיו שלך עובד? מה? אני רוצה לשמוע שיר. שיר? איזה שיר? למה, אתה ממהר לאנשהו? מזכיר לי את פלאי ונאו, השיר הזה. כן. גם לי. מה, היית בפנמה? פנמה, מקסיקו, קולומביה, ב-92, לפני כל החרא. זה קטע? איזה קטע? סתם, אפשר, לא אפשר. זה הדיסק שלך סעוט. עכשיו תביא לי את הארנק שלך. אין לי ארנק, אחי. נשבע לך, אין לי כלום. אני אומר לך, הייתי מביא לך אם היה לי משהו. אני תקוע פה בלי שקל, בלי סוללה בטלפון, בלי רכב. מה יש בתי כפפות? תקשיב, זה כל הכסף שיש לי פה, אוקיי? אני חייב את זה, אחרת אני תקוע פה כל הלילה, אוקיי? אוקיי, תראה מה נעשה. תבוא איתי, בוא איתי למוסך, ואת כל מה שישאר פה אני אביא לך מה שאתה רוצה, אוקיי? אני אקנה לך סנדוויץ' וקולה ומה שאתה רוצה, בסדר? שום סנדוויץ', תביא את הכסף. סליחה שלא פתחתי לך בהתחלה, כי פחדתי. תמיד פחדתי מהשונה, מהזר. לא יודע, תמיד תיעדפתי את עצמי לפני הזולת. בוא, אולי תחשוב על זה, אולי זה לא מקרי שהגעת דווקא אליי הערב, אתה מבין? אני ואתה, אנחנו אותו דבר, אנחנו לא כזה שונים. רק עכשיו מבין את זה. רגע, מה אני אמור לעשות עכשיו? קח תקנה סנדוויץ'. קוקסינל.